3, 2, 1. כן, אז לפני 7 שנים ניסיתי לשבור את השיא הזה. פלשבק? What the fuck? והיום אני פאקינג מנסה לעשות את זה שוב. אז בעצם האסטרטגיה שלי שנה שעברה הייתה לעשות את אותו ביט שהוא עושה בדיוק ולנסות לעקוף אותו בזמן שלו. כן, מה חשבתי לעצמי? והפעם ננסה לעשות את זה באסטרטגיה טיפה שונה. הביט שלי הוא... זה 7. אני ליטרלי מחזיק 6 אצבעות, אני לא יודע מה קורה פה. לא יודע מה אני הולך להגיד שם, אבל זה 5. למען השם, כמה פעמים אני צריך לעשות את זה? מחשבון בבקשה? 18.5 פעמים? ייגמר לי אוויר! what the fuck? מה אני חושב על עצמי? לא יודע כמה זה היה, אבל זה היה אחד המהירים, אני נשבע!